האם יזרקו עליי אבנים ויגרשו אותי מהטיול, ויותר אני לא אראה את המטיילים שלי? אני רוצה לספר לכם על קבוצה נהדרת שהייתה לנו, שנסענו לחצבה, קבוצה של חוג שלי של המועצה, כולם אנשים בגיל העמידה, לא צעירים ביותר, שנרשמו לחוג של 4 שעות ביום שישי, ואני לקחתי אותם לשישי שבת רחוק רחוק כמעט לאילת. הרעיון היה להכיר קבוצה של בעלי חיים, של ציפורים, שיש בהם ייחוד שכמעט איננו בארץ. בערב קיבלנו הרצאה מצוינת מעודד, דוקטורנט, שעובד גם באוסטרליה. ההרצאה הייתה חשובה כי היא הייתה הכנה לבוקר. קמנו בבוקר ב-5, קר מאוד בחצבה בחורף, אתם צריכים לדעת. נכנסנו לרכבים אחרי קפה טוב של בוקר, עוד חושך. נסענו בתוך השמורה, התיישבנו מסביב לעץ, והתחלנו לשרוק, אנחנו לא. כבר ידענו שכל ציפור שצריכה לרדת מהעץ, יש לה טבעות צבעוניות על הרגליים, ולפי זה נדע גם את השם שלה. לצורך המחקר, לכל זנבן יש 3 טבעות צבעוניות, וטבעת זיהוי רגילה. לפיהן מזהים את שמו. אדום ירוק, טבעת כתום, ושמי הוא איתק. טבעת לבן, כתום, סגול. לי קוראים תלקס. והנה ב6, ממש ב6, כשהאור הראשון של השמש יורד וכולנו יושבים על אדמת הלס המלכלכת, ירדה הזנבנית הראשונה לידינו. וששתך, טוקה היא אחות גדולה של ששתך. וצקטפ מאחורה הם בעצם 3 נקבות. צקטפ היא הפצועה, אתם רואים שהיא עומדת על רגל אחת כי יש לה פציעה ברגל. וקיבלה אוכל, לפי צבע הטבעות גם ידענו את השם שלה, ולאט לאט ממצב שלי שהייתי מאוד מאוד מתוח, האם יזרקו עליי אבנים ויגרשו אותי מהטיול, ויותר אני לא אראה את המטיילים שלי, היה לי נראה שאנשים הפשירו וקיבלו אותי לחוג. זו הייתה חוויה בלתי רגילה להביא אנשים לגומחה אחת קטנה, לסיפור אחד קטן, לדבר מאוד ספציפי, קבוצת 10 ציפורים, שרק זוג אחד מתרבה ב10 ציפורים. כל יתר העופות, חברי הקבוצה, מוותרים על ריבוי, רק בשביל לשרוד ולהיות עם הזכר והנקבה השליטים. בעודנו יושבים, פתאום ראינו את הזכר השליט עולה על ענף גבוה בעץ ושומר על יתר הקבוצה. חזרנו לארוחת בוקר כשאנחנו מופשרים מהקור העז, משם המשכנו לעין יהב, לפלפלים ועוד ועוד, אבל נראה לי שהטיול הצליח ואני נרגעתי. נקווה לטיול הבא. תודה. אני כל כך אוהב את הגבעה הזאת שפה ביקשתי מאשתי נישואים. והדרך שביקשתי זה שהבאתי לה 4 טבעות זנבנים. אדום, שחור, טבעת ירוק. שיצא אשתי, עם שגיאת טיב אבל אשתי, ואז ידעתי אם היא תסבול את זה, היא תהיה מוכנה להתחתן איתי. זה היה כל כך מרגש.